איראנים על הגדרות. שר הביטחון גלנט חושף היום בסיס איראני ממש קילומטרים ספורים בגבול ישראל. ניר דבורי, כתבנו לענייני צבא, וזה לא בלתי קשור למה שהם מזהים שמתחולל בחברה הישראלית. בוודאי, וזה קורה ערב הנסיעה של ראש הממשלה לארצות הברית, וכמובן יממה לפני הדיון הדרמטי בבגץ, ולכן שר הביטחון בעצם שם את הדברים הללו על השולחן, כיצד המהפכה המשפטית יכולה להשפיע על כשירות הצבא, ועל איך האויבים שלנו כאן מסביב תופסים את ישראל כנזדקת. הוא מביא את התמונות הללו של שדה תעופה כלי טייס לא מאוישים שבנו האיראנים בלבנון בסך הכל 20 קילומטרים מצפון למטולה. אגב, זה לא השדה היחיד, והעניין הזה בעצם נועד כדי לנסות ולאיים ומסביר את התעוזה האיראנית בתקופה האחרונה, ולכן גם גלנט שולח מסר מאיים לנסראללה, לבל ינסה את ישראל נוכח התעוזה הגוברת הזו, וקובע גם בנאום, ואולי זו הנקודה המשמעותית כאן, צריך לשנות עכשיו את סדר העדיפויות, הביטחון קודם למהפכה המשפטית, זה בעצם הסיפה של דבריו של שר הביטחון, והרמטכ"ל הערב, לא מתואם עם שר הביטחון על הטקסט, אבל בוודאי על הרוח, מדבר כך בטקס 50 שנים למלחמת יום הכיפורים, משלים את דברי שר הביטחון. הנה. אויבינו אולי מתפתים לראות יתרון באיום הרב זירתי עלינו. מוטב שידעו, כי כאשר ישראל מאוימת, היא יודעת לגייס את כל משאביה, להניח את המחלוקות בצד ולהסתער. כך היה במלחמת יום הכיפורים, כך יהיה היום, והיה ונידרש לכך. 50 שנה אחרי, תודה רבה, ניר.